אני רוצה לספר לכם סיפור. הסיפור קרה במרכז נוער שעבדתי בו כמה שנים. היה אחד נער שהיה מגיע כל פעם ומטיל אימה על כל החבר'ה, וכולם נורא פחדו, באמת גם אני פחדתי, הוא היה גדול ממני בכמה סנטימטר, והוא היה באמת אה, בעייתי מה שנקרא. באחד הימים הוא פוצץ את המשחק כדורגל במגרש, והתחיל לצעוק על כולם ובכעס גדול, וכל שאר הילדים ניגשו ואמרו לי, נו אתה מפחד ממנו, תגיד לו שיעצור, למה אתה לא עוצר? וראיתי שהבחור כועס מאוד. והתלבטתי מה לעשות, אם אני אצעק עליו לרגע, זה ממש לא ירגיע אותו. ואם אני אגיד לו ללכת, הוא לא יקשיב לי ועוד אפילו יכול לתקוף אותי. ואז צעקתי לו, אייל, אני מבין אותך. ואז הוא אמר לי, מה אתה מבין? אמרתי לו, את, אתה צודק, אתה צודק שאתה כועס, זה באמת מכעיס. ואז הוא הסתכל, הוא לא הצליח להבין מה אמרתי לו, ואז הוא אומר לי, מה אתה אומר? אמרתי לו שאני מבין אותך, אני גם הייתי כועס, אתה כועס בצדק. ואז הוא שנייה התבלבל, נעצר, ואז ישבנו ודיברנו. ואז אמרתי, טוב, אבל בוא תספר לי בדיוק מה קרה. וככה בעצם הצלחתי להרגיע את הסיטואציה, זה היה בעצם הזדמנות שלי לתת לו מקום למה שהוא מרגיש. זאת אומרת, נתתי מקום לחוויית חיים שלו. אם הייתי שיפוטי כלפי החוויית חיים שלו, הוא לא היה מקשיב לי וממשיך את הבלגן. ברגע שהצלחתי לתת מקום לרגש, הצלחתי בעצם לתת לו את ההזדמנות להתמודד עם הרגש, וככה הוא נרגע. שלום, קוראים לי ערה לקרן, בוגר תואר ראשון ושני בחינוך ובעל תעודת הוראה, מרצה בחוג לחינוך וחברה בקריה האקדמית אונו, עם ניסיון של 15 שנה בתחום של נוער בסיכון ועבודת רחוב. כיום אני מנהל את אכפת בלילה, מחלקה לקידום ילדים ונוער בעיריית תל אביב יפו. אשמח לשתף אתכם בכמה דברים גדולים ופשוטים שלמדתי מעבודה עם ילדים בשטח. יש את המשפט המוכר, כל ילד צריך מבוגר אחד שיאמין בו. אני רוצה לדבר על האמונה בילדים. יש שני סוגים של מבוגרים. יש מבוגר אחד שיגיד לילד, אני יודע, בוא אחריי, יהיה בסדר. יש את המבוגר השני, שיגיד, תלך קדימה, אני מאחוריך, אם תיפול אני כאן. בעיניי זה אמונה בילדים. לאפשר להם לצאת לדרך שהיא שלהם. זה מה שהנוער מבקש. תנו לנו לחיות כמו שאנחנו רוצים. קודם כל זה להבין את הבקשה הזו. להבין את עולמם הפנימי. להאמין בילד זה בעצם לשים אותו במרכז. כאשר אני מקיים שיח עם בני נוער, אני לא העניין בשיחה. הם מרכז השיחה. אני רק כלי בסיפור הזה. באופן כללי, בעבודה עם ילדים ונוער, חשוב מאוד לנסות כל הזמן ולראות את המציאות מהחוויית חיים שלהם. אנחנו עברנו ועשינו כמבוגרים, והם לא רואים את המציאות כמו שאנחנו רואים. זה יעזור לנו להיות פחות שיפוטיים ויותר להתקרב אליהם. לעשות מקום זה בעצם לפנות מקום מכל הדעות הקדומות שיש לי וכל מיני מחשבות שיפוטיות. אני באמת רוצה לשמוע את הנרטיב של אותה נערה או נער שעומדים מולי. עבודת רחוב בקצרה. הרחוב הוא מעין טריטוריה של הבני נוער. הזולה, הגינה, הפארק. הילדים מרגישים בעלי הבית, מרגישים בנוח כי אין מבוגר אחראי. ואז מתחילות הבעיות, מה שנקרא התנהגויות סיכון. בשונה מיצירת קשר בתוך מסגרת, כמו בית ספר, או כיתה, או מרכז נוער, וחוג וכולי. ביצירת קשר ברחוב, אני חייב להיות סופר אמין ולא שיפוטי. המטרה שלי לייצר קשר מבוסס אמון, במרחב שאני סוג של אורח. לכן הכלי היחיד שיש לי, זה אני. כי ברחוב הילדים הם לא קהל שבוי. לכן צורת הדיבור חייבת להיות לא שיפוטית. לקיים קשר לא שיפוטי. השיפוטיות יוצרת מחסומים וחוסר הקשבה. ככה אני מאבד מהסיכויים שלי לקיים תהליך משמעותי עם הנער. גם אם קשה לי לראות התנהגות מסוימת, שלעיתים יכולה להיות רדיקלית ברמת הסיכון או החוצפה, אני צריך להזכיר לעצמי שזו תוצאה של משהו יותר עמוק. בהתחלה, כנציג המערכת או הרשות המקומית, או הממסד, המטרה שלי היא לאפשר להם להרגיש בנוח בנוכחות שלי שאני נמצא איתם. גם אם מדובר בסמים או באלכוהול או באלימות, אני כאן בשבילם. אם אני אתחיל להטיף מוסר, אין לי שום סיכוי לעשות שינוי. המטרה הראשונית היא לייצר אמון, ואז אפשר להניע תהליכים. דבר חשוב נוסף בהתנהגויות סיכון. דוגמת השימוש בחומרים פסיכואקטיביים, סמים ואלכוהול. האוטומט שלנו, רוב האוכלוסייה המבוגרת, היא אסור, אל תשתו, אל תעשתו וכולי. רוב נענוע לא יקשיבו לתגובה השיפוטית הזאתי. צריך להבין, קודם כל, שלרוב השימוש הוא פתרון קל לבעיה. זה יכול להיות קושי בבית הספר, במשפחה, משבר רומנטי, דימוי גוף וכל שאר הקשיים אשר קיימים בגיל ההתבגרות. השימוש בסמים ובאלכוהול הוא פתרון קל להתמודדות עם קשיים. זה הדבר שאני צריך לזכור כל פעם שאני רואה שימוש. האלטרנטיבה לשימוש היא למצוא פתרון אחר. אחרי שיצרנו קשר מבוסס אמון, עלינו ליצור פעילות אטרקטיבית עם בני הנוער, שהם מרגישים בטוב, שהם שמחים, שהם אהובים, שיש להם אפשרות פשוט להיות הם. אז אפשר לראות ולהראות להם שיש עוד פתרונות להתמודדות עם הקושי. בשורה התחתונה של הדברים, אני מבקש פשוט להיות בחוויית חיים של הילדים, לייצר חיבורים. זה הדבר הגדול שקורה בלהיות מבוגר משמעותי, זה לייצר חיבור בין אנשי הצוות, המחנכים, המטפלים, המורים עם ילדים, כי בסוף חינוך שמבוסס קשר הוא חינוך שיכול להוביל לשינוי.